אבל מייחסים את הסיפור הזה לחפץ חיים. הוא היה לו חנות של בית דפוס. ובא מישהו, כמו שאמרנו, פתח מולו גם חנות של בית דפוס. מה עשה החפץ חיים? קרא לאותו אדם ואמר לו, בוא, אני רוצה להזמין אותך אליי הביתה. אותו בן אדם הגיע. אמר לו, תשמע, אתה פתחת חנות חדשה. אני כבר עשרות שנים. כבר מכיר את כל השוק. אתה יודע ממי תקנה נייר? נייר תקנה מהספק הזה. ודיו תקנה מהספק הזה. זה הספק הזה, יש לו לוחות זמנים, חבל על הזמן. והוא עם הנייר, אתה מקבל נייר כרומו, יפה. לא, הוא מקבל, הוא לפעמים מקומט. זה אתה מקבל ישר. והתחיל להמליץ לו, אמר לו, שמע, מזה אתה לוקח את זה, מזה אתה לוקח את זה. מכונות תקנה רק מההוא, יש לו שירות, חבל על הזמן. אשתו יושבת בחדר, משתגעת. אומרת, רק רגע, מה זה, מה, הוא מגלה לו כל סודות המקצוע? הוא עכשיו פתח חנות מולו. מה הוא עושה? נגמר אותה פגישה, אותו בן אדם הלך, מגיע אשתו של החפץ חיים, אומרת לו, תשמע, אני לא מבינה. טוב שלא הבאת לו את המפתחות של העסק שלך, וזהו. היית אומר לו, כך, הנה, נתתי לך את הכל על מוכן. מה אתה עושה? אמר לה, תגידי, בן אדם פתח מולי. אם אני אריב איתו, מה יצא לי מזה? אני יוריד מחיר, גם הוא יוריד מחיר. הוא יתחיל להגיד עליי דברים לא טובים על העבודה שלי. אני אגיד דברים לא טובים על העבודה שלו, כל אחד רוצה לשמור את הלקוחות. שכן שלי, במקום שאני כל בוקר אגיד לו בוקר טוב, אם יש לנו זמן לשוחח קצת בדברי תורה, יהיה אויב שלי, מה אני ארוויח מזה? בכל מקרה יהיה לו פה חנות. אז רק נזק יכול לצאת מזה. בורא עולם, מה שקצוב לי, זה מה שאני אקבל. גם אם יפתחו עוד 10 חנויות. ואהבת לרעך כמוך, מה שאומר הבן איש חי. ואהבת לרעך, אתה חושב שהוא עושה לך רע, למה? כי הוא כמוך. הוא ניזון מאותו מקור פרנסה שלך? אני השם. אני יכול לתת גם לך, ואני יכול לתת גם לו.